טוב, ברשות הרב, ברשותכם חברים, היום בעזרת השם אנחנו נדון בנושא בל תשקצו. אני אספר לכם איך ככה רציתי ללמוד את הנושא. לפני כמה חודשים למדנו עוד תולעים, והייתי, פגשתי את אחותי וסיפרתי לה שיש תולעים מותרים, וככה זה היה הרבה מוזר, אבל אמרתי לה, טוב, אנחנו לא אוכלים בגלל שיש איסור שמדים שבל תשקצו, אסור לאכול דברים מגעילים. אני הסתכלה לי גם בלימה, יש איסור לאכול דברים מגעילים? אם יש לי איזה בננה, זה מגעיל אותי, אסור לי לאכול בננה? אז אני לא יודע, אולי נעיין בזה. וככה החלטתי לעיין בנושא. אז זהו, בעזרת השם, אנחנו נראה מאיפה בא האיסור הזה, האם זאת דאורייתא או דרבנן, נראה את הדעות, נראה מה ההגדרה, אם לי זה מאוס ולאחרים זה לא מאוס, אם זה תלוי באנשי העולם או בי. טוב, בעזרת השם. לא לחשוב שזה נושא ככה שולי, הפוסקים כן שאלו את הפוסקים, לדוגמה בן ישחי, שאלו את הבן ישחי, מה קורה אם בקדרה של החמין נפלו ציפורניים? מצאו את הציפורניים, חיפשו, מצאו את הציפורניים, הוציאו. האם מותר לאכול או שאסור לאכול בגלל שזה מגעיל, היה פה ציפורניים פעם. איך שאלו את הבן ישחי? טוב, אני אעשה את התשובה, הוא רק אומר, הוא מביא את הגמרא במועד קטן שלמדנו שנה שעברה בהלכות אבלות, שמסופר שמה שבחול המועד הוא הוציא את הציפורניים עם השיניים, ולמדנו מזה שלושה דברים. אחד מהדברים זה שציפורניים זה לא מאיסה. אז הוא אומר, לא, זה לא מגעיל, מותר לאכול, אין שום בעיה. ככה הוא פסק לך. טוב, אז יאללה, בוא נתחיל. התורה בפרשת שמיני מדברת על הלכות מאכלות אסורות, בעלי חיים, מה טמא, מה טהור, מה הסימנים, ובסוף הפרשה היא מדברת בשרצים. תראו מולכם במקום ראשון, וכל אשר עץ השורץ על הארץ, שקץ הוא לא יאכל, כל הולך על גחון וכל הולך על ארבע, עד כל מרבה רגליים, וכל אשר עץ השורץ על הארץ, לא תאכלו כשקץ הם. אל תשקצו את נפשותיכם, וכל אשר עץ השורץ, ולא תטמאו בהם ונטמאתם בם, כי אני השם אלוקיכם והתקדשתם וכו'. בפשט התורה מדובר באכילת שרצים, שאל תשקצו את הנפש שלכם באכילת השרצים. בסדר? בן אדם שאוכל שרץ הוא משקץ את נפשו. ככה פשט התורה. חכמים במסכת מכות מוסיפים לנו שתי איסורים. תראו לפניכם במקור 2, מסכת מכות דף ט"ז עמוד ב', אמר רב חי, המשת נקביו עובר משום לא תשקצו. כלומר, מי שצריך ללכת לשירותים ולא הולך, עובר משום לא תשקצו. אמר אביבי בר אביי, הימן דשתה בקרנה דאומנה, כעבר משום לא תשקצו. מה זה קרנה דאומנה? היו מקיזי דם, היו מוצאים דם לאנשים, והדם, אז יש שתי אפשרויות, או שזה הכלי שבו היו שואבים את הדם, קרנה דאומנה, או שזה הכלי שבו היו מקבלים את הדם. מכל מקום, הכלי הזה יש בו שאריות דם, דם קרוש, גם אם אתה מעביר במים זה לא הולך. אז מי שהיה שותה בכלי הזה מים, כיוון שהיה שם דם קרוש, אז הוא שותה בכלי מגעיל, זה מגעיל אותו, זה אסור, עובר משום, לא תשקצו. בסדר? זה הגמרא. לפני שנתחיל באיסור דאורייתא דרבנן, יש גמרא אחרת במסכת שבת, שבטח למדתם, שגם שם מופיע את הביטוי של לא תשקצו. נעשה הקדמה קצרה ואז נכנס. שם מדובר בהוצאה, איסור הוצאה מרשות לרשות. הכלל הוא שדברים שרגילים להצניע בבית, מי שמוציא כשיעור מה שרגילים להצניע, עובר על איסור דאורייתא. לדוגמה, אם נגיד רימון, יש הרבה גרגירים ברימון, אז אם רגילים להצניע רק מ-10 גרגירים ומעלה, אז מי שמוציא גרגיר אחד מרשות היחיד לרשות הרבים, לא עובר על איסור דאורייתא. מי שמוציא 10 גרגירים, עובר. עד כאן מובן? טוב, המשנה שלנו עכשיו דנה בחגב. מה הדין של חגב? האם חגב צריך רק מי שמוציא חגב טהור, גדול עובר על איסור, חגב טמא? קטן, טוב, תראו את זה. אומרת הגמרא במסכת שבת, הבאתי לכם את המשנה קודם, חגב חי טהור כלשהו, כן? אז חגב חי, לא מת, טהור ולא טמא. מי שמוציא את החגב הזה בכלשהו, זאת אומרת אפילו החגב הכי קטן שבעולם, מי שמוציא את החגב הזה מרשות היחיד לרשות הרבים, עובר על איסור דאורייתא. למה? כי רגילים להצניע את החגב הזה בשביל הילדים שישחקו עם זה. אז מה זה משנה, קטן גדול, תופס, קופץ, זה המשחק, לא צריך עכשיו גדול או קטן. לכן, בכל שהוא עובר. מת, כגרוגרת.
זה כבר נראה לי שיעור אכילה, כלומר מתי זה נחשב דבר חשוב מספיק כדי שאנשים יהיו רגילים להצניע אותו בבית כדי לאכול אותו יותר מוכר. רק מקרה גרוגרת, פחות מזה, לא עובר. זה שיטה תנא קמא. כן, אני חוזר, מציין, חגב חי טהור. דווקא חגב טהור. רבי יהודה אומר, אף המוציא חגב חי טמא כלשהו, שמצמים אותו לקטן לשחוק בו. רבי יהודה אומר, מה זה משנה? טהור טמא, אתה נותן לקטן לשחק איתו. זהו. אז כיוון שאתה מצניע אותו בבית, מי שמוציא אותו מרשות היחיד לרשות הרבים, בכל שהוא עובר על איסור דאורייתא. בסדר? מה המחלוקת? למה תנא קמא חושב שחגב טמא לא מצניעים לילדים, לא נותנים לילדים לשחק איתו? אז זה הגמרא, הגמרא מדברת על זה. הגמרא, אני אגיד לכם ואחרי זה נראה את זה בפנים, הגמרא אומרת, אולי פשוט תנא קמא חושש שהם יבואו לאכול את החגב הזה. אז אם יבואו לאכול את החגב הטהור, הילדים יבואו לאכול את החגב הטהור, אז בסדר, יאכלו חגב טהור. ואם יבואו לאכול את החגב הטמא, אז יעברו על איסור, אז לא נותנים להם לשחק עם חגב טמא. בסדר? הגמרא מקשה את זה, אומרת, מה פתאום? אם הוא חושש שמא יבואו לאכול את החגב, אז גם חגב חי טהור אסור לתת לילדים לשחק איתו. למה? כי יש איסור של בל תשקצו. לאכול בעל חי כשהוא חי, זה דבר מגעיל, ואם הילדים יבואו לאכול את החגב הטהור כשהוא חי, אז יעברו על בל תשקצו, אז גם את החגב החי הטהור לא נותנים לילדים. מובן? כן. חשוב להבין, כי זה, אנחנו נחזור לגמרא הזאת כמה פעמים. אז דחינו, לא יכול להיות שזה החילוק בין תנא קמא לרבי יהודה. אז אומרת הגמרא, טוב, בסדר, תנא קמא חושש שמא החגב ימות, ואחרי זה חושש שמא יבואו לאכול אותו. וזהו, לכן לא נותנים חגב חי טמא לילדים, שמא החגב ימות ויבואו לאכול אותו. בעוד שהחגב החי הטהור, מקסימום ימות יבואו לאכול אותו, זה בסדר גמור. עד כאן. רבי יהודה, למה הוא לא חושש? רבי יהודה אומר, שמע, זה המשחק שלהם. הוא ימות, הם לא יבואו לאכול אותו. אומרת הגמרא, הם יעשו לו הספד. ככה כתוב. שבוע שעבר היו אצלי משפחה מחול, אז הם סיפרו שהם מאוד אוהבים בעלי חיים, ובמשך הזמן בעלי חיים מתים, אז הם סיפרו שיש להם בית הקברות לבעלי חיים אצלם בגינה, ככה שזה לא כזה רחוק. בגינה? בגינה. צומח להם כלב הרן. טוב, אז בואו נראה את זה בגמרא. מקור 3, רבי יהודה אומר אף המוציא וכו', זה משפט הראשונה. אומרת הגמרא, ותנא קמא סבר לא, כלומר תנא קמא סבר שלהוציא חגב חי טמא לא עוברים על איסור, בגלל שלא מצניעים אותו לילדים. אומרת הגמרא, מה היא טעמה? דילמה אכילה, תנא קמא חושש שמא יבואו לאכול את החגב הטמא. בסדר? אומרת הגמרא, יחי טהור נמי, שתנא קמא גם יאסור, כלומר, גם הוא יאסור לתת לילדים לשחק איתו, ולכן לא יצניעו אותו, למה? מחשש שמא יבואו לאכול אותו. למה חוששים גם מחגב הטהור, אתם זוכרים? בל תשקצו, הוא חי, זה אסור, זהו, זה מה שאומרת הגמרא. דה רב כהנא, אבא קיים קמא דרב, הוא היה עומד בפני רב, ואבא קמא עבר שושיבה, פומי, מה זה שושיבה? חגב חי טהור, לא מסובך. אז הוא היה שם חגב ככה על הפה, וזהו, חגב חי טהור. אמר לי, שקלי, קח אותו ממך מהפה. דה לא למרו מחל כאכילה, שאנשים לא יבואו לחשוב שאתה אוכל ממנו, וכעבר משום בל תשקצו את נשותיכם, ותעבור על בל תשקצו. כלומר, אנשים חושבים שאתה אוכל חגב חי טהור, והם חושבים שאתה עובר על איסור, אמרתי מה? של בל תשקצו, בסדר? אומרת הגמרא, אם כן, מה החילוק בין תנא קמא לרבי יהודה? אלא דילמה מית ואכילה. כלומר, תנא קמא חושש שמא החגב החי בעצם ימות ויבואו לאכול אותו, אז אם הוא טהור לא אכפת לי, ואם הוא טמא, אז יש לי פה איסור של אכילת דבר טמא. ורבי יהודה, אם מית קטן מספד ספילה, כמו שאמרנו, אם הוא ימות אותו חגב, בין הטמא ובין הטהור, לא יבואו לאכול אותו, יבואו להספיד אותו. זאת אומרת, אין חשש שיאכלו אותו חי בכל מקרה. אין חשש, לא חושש שהם יבואו לאכול אותו חי. כן. נכון. אבל מותר לאכול אותו חי. אסור, משפט לשקצו. חוץ מזה. חוץ מזה כן. אין, לא צריך שחיטה או משהו, אתה נותן לו זה, הוא אוכל. זהו, אם אתה לא נתת לו מכה. אז אתה לא מכה, אז חוץ מבל תשקצו, אין בעיה, אבל יש איסור בל תשקצו. נראה, עכשיו אתה רואה את עוד הרבן, אבל יש איסור. בסדר? בגלל שהוא חי זה בל תשקצו, שהוא מת, זה כבר לא בל תשקצו. כבר לא בל תשקצו, כן. מה, היו רגילים, ראינו גמרא בעבודה זרה, נכון, עם ה... לא, אין בעיה, אני אומר, אם אתה רגיל, אז גם שהוא חי, אני לא יודע.
כנראה שזה יותר מגיע. ככה נראה לפחות. גם בדג אומרים שבחי, אותו דבר, אותה בעיה של בת שצפה. טוב. אז עכשיו, האם זה דין דאורייתא או דין דרבנן? עכשיו נתחיל. נתחיל ברמב״ם. הרמב״ם לא כל כך ברור. הרבה ככה דנו ברמב״ם. הלכות מאכלות אסורות, הוא אומר שזה, הוא אומר, אסרו חכמים. עכשיו תראו את זה בבקורות. מקור 5, הלכות מאכלות אסורות פרק י"ז הלכה כ"ט. אסרו חכמים מאכלות ומשקים שנפש רוב בני אדם קיים מהן, כגון מאכלות ומשקים שנתערב בהם קי או צורה ולך סרוכה וכיוצא בהן וכו'. בסדר? אז לכאורה מפורש ברמב״ם אסרו חכמים. זה רואה את עוד רבנן, פשטות, רבנן. מצד שני, בספר המצוות, במצוות לא תעשה קע"ט, לכאורה בספר המצוות בעיקרו עוסק בדיני דאורייתא, הוא גם מביא את הדין הזה של בל תשקצו. עכשיו, בתוך הדבר הזה הוא גם נותן טעם למה לא לוקים על איסור בל תשקצו. הוא אומר בגלל שזה לא פשט הפסוק. פשט הפסוק עוסק בשרצים. בגלל זה לא לוקים, אלא רק יש מכת מרדות. אז לכאורה, מזה שהוא נותן טעם, מה? צריך להגיד שהדוגמה בספר המצוות זה לא דברים של אכילת שקצים, זה מה שכתוב בגמרא, של מכות. נכון. צריך להגיד את זה. שלא תעשה, שהרמב״ם כותב שזה דאורייתא, אז הוא מביא, לא דוגמה. כי לא רק זה, הוא גם כותב את השחצים. הוא גם מוסיף שחכמים גם לימדו אותנו, הוא לא כותב את החכמים. הוא אומר, לימדו אותנו גם כן, שגם לאכול דברים מגעילים, גם עוברים על האיסור הזה. ולמה לא לוקים על זה? בגלל שזה לא פשט הפסוק. כי פשט הפסוק? כי פשט הפסוק עוסק בשרצים בלבד. נו, אז אם אני בן אדם אוכל שרץ? הוא ודאי לוקה. אז אני אומר, לא בגלל שהוא מגעיל אבל. אם עכשיו אתה אוכל קי, זה קשור לשרצים? לא. האם אתה לוקה על זה? גם לא. למה? כי זה לא פשט הפסוק. ככה כותב הרמב"ם בספר המצוות. אבל זה עדיין איסור דאורייתא. אז זהו, משמע בספר המצוות שכן, כי הוא גם מביא את זה בספר המצוות, וגם הוא נותן טעם למה לא לוקים על זה. אז יש פה... מה זה מכת מרדות? אבל מכת מרדות זה רבנן, לא? מכת מרדות זה רבנן. נכון. אז מה שזה רבנן? כן, אבל למה הוא צריך לתת טעם למה לא לוקים על זה? ולמה לא לוקים על זה? כי זה לא פשט פסוק. נותן טעם, כדי להגיד שזה יסוד רבנן. בסדר, אז אפשר להבין ככה, נכון? אז באמת האחרונים באמת דנו, בית יוסף עצמו, אל תגיד להם, בית יוסף הסתפק במה שאתה תרם בה. והוא אפילו לא ראה את ספר המצוות, ככה הרבה אחרונים אומרים, בנושא הזה לפחות. אז טוב, אני לא הכי במה דעת הרמב״ם, גם בעצם מה שהוא כותב אסרו חכמים, יש מחלוקת באחרונים, האם כל פעם שהרמב״ם כותב אסרו חכמים זה דווקא איסור דה רבנן. זה לא פשוט. התבואות שור נגיד אומר לו, לפעמים הרמב״ם כותב אסרו חכמים ובאמת זה מתכוון איסור דה אורייתא. החידה חולק, אומר תמיד זה איסור דה רבנן. כשהרמב״ם כותב אסרו חכמים זה איסור דה רבנן. ככה רק לזכור. הבית יוסף גם דן אומר, שמע, אסרו חכמים, יכול להיות שבאמת זה חכמים אסרו. מצד שני, מה זה יכול להיות? שהתורה אמרה, אל תשקצו את נפשותיכם, וחכמים, זה ניתן לחכמים להגדיר מה זה אל תשקצו את נפשותיכם. כלומר, זה דין דאורייתא, שחכמים אומרים מה גדרו. בסדר? אז הבית יוסף הסתפק בזה והוא לא הכריע. אז מה דין דבר כזה? דאורייתא? כן. זה כמו תפילין נגיד. כמו תפילין? זה צורה וזה? כן. טוב, אולי זה ילכם מה שזה. טוב, בסדר. טוב, אז זה שיטת הרמב״ם ככה לא ברורה. נעבור לשיטת ראשונים אחרים. הריטב"א, הוא מציג את רבי מאיר הלוי, שהוא אומר שזה דין דאורייתא. לאכול דברים מגעילים זה דין דאורייתא. בעוד שכל שאר המפרשים אומרים שזה דרבנן. ככה כותב הריטב"א. תסתכלו אצלכם מקור 2, מקור 4, ריטב"א למכות. דיבור של רבנו מאיר הלוי זה בזה. ונראה ממנו, דסביר עלי, שזה איסור תורה. אבל כל המפרשים ז"ל כתבו שאינו אלא מדי רבנן, וקרא אסמכתא בעלמא, כאידך דאמשהי נקביו. כלומר, אמשהי נקביו זה ברור שזה דין דה רבנן. לכולי עלמא, אפילו לרבי מאיר הלוי. אלא שלגבי אכילת דברים מגעילים, רבי מאיר הלוי סובר שזה דאורייתא, ושאר המפרשים, הריטב"א אומר, שהם סוברים שזה דה רבנן. בסדר? מובן? רגע, מה זה דברים מגעילים? רק שרצים. לא, אבל הוא כותב לי שיש בו דם. איפה כתוב דרבנן? תקרא, בכלל. אבל כל המפרשים זה כתבו שאינו אלא מדי רבנן. נכון, כל המפרשים זה. ואתה בעלמא. כל המפרשים זה. זה מה שאין לקבב. נכון, כל המפרשים זה. תתחיל לפני. ונראה ממנו, מרבי מאיר הלוי, בסבירה לי שזה איסור תורה. בסדר? אז הריטב"א... כל הבא תשקצו.
לא, זהו. אחרי זה הוא מסיים בסוף ואומר שכל המפרשים חושבים שזה כמו המשנה קבע, שזה רק אסמכתא בעלמא. משמע שרבי מאיר הלוי מחלק, נכון? אבל בגמרא ביחד. או, קושייה עצומה, מי מקשה את השאלה הזאת? ערוך לנר. ערוך לנר לא הבאתי בפניכם, הוא אומר דבר נפלא. הוא אומר ככה, נחזור עליו. נתחיל בזה, ערוך לנר רוצה להסביר את רבי מאיר הלוי, למה לאכול דברים מגעילים זה דאורייתא, ולהשעות נגעים זה דרבנן. הוא אומר ערוך לנר, יש מחלוקת בראשונים, האם לתת לילדים איסור דרבנן לאכול, האם זה אסור או לא, נכון? רמב״ם וחבר פסק כשולחן ארוך שזה אסור. אבל יש רשב"א, אמנם הרשב"א אומר בתשובה שזה הלכה ולא למעשה, אבל הוא כותב שבהלכה מותר לתת לילדים קטנים איסור דרבנן, וגם הר"ן ככה כותב, בשביל גופו של ילד נותנים לו גם איסור דרבנן, בסדר? עכשיו תקשיבו, זה צריך להחזיק. אומר ערוך לנר, צריך לומר שרבי מאיר הלוי סובר שמותר לתת לילד לאכול איסור דרבנן. עכשיו אם נחזור לגמרא בשבת לגבי הוצאת החגב, הגמרא רצתה לחלק בין תנא קמא לרבי יהודה. בהתחלה היא אומרת, יכול להיות שפשוט תנא קמא, מה שהוא אומר שדווקא חגב חי טהור אסור להוציא ולא חגב חי טמא, זה בגלל שהוא חושש שמא יבואו לאכול אותו, נכון? הגמרא אומרת לו, יכול להיות, כי גם את החגב החי הטהור גם צריך לחשוש שמא יבואו לאכול אותו משום בל תשקצו. עכשיו, במי מדובר שיבואו לאכול אותו? זה ילדים קטנים. אם בל תשקצו זה דין דרבנן, מה אכפת לי שיבואו לאכול אותו? הרי לפי רבי מאיר הלוי, ככה צריך לומר, מותר לתת איסור דרבנן לילדים. מובן? כן. לכן חייב להיות שבל תשקצו זה דין דאורייתא. או אפשר לומר שאסור לתת לקטן גם איסור דרבנן. סבבה. הוא רק רוצה להסביר את רבי מאיר הלוי. אז הוא אומר, יכול להיות שככה הוא סובר, ואחרי זה הוא מבין עכשיו את החילוק, למה במה שאין הקבב דרבנן ואכילת דברים מגעילים דאורייתא. זה לא בעצם הדיון בין השעת הנקבים לבין האכילה של החגב, אלא זה באופן כללי. בגלל שאכילת דברים אצל קטן זה דרבנן. זה דרבנן, הוא חייב להסביר את הגמרא בשבת שזה דאורייתא. אז הוא אומר, טוב, שמע, זה שזה כתוב ביחד בגמרא, זה לא בא לומר שזה אותו דבר. זה דרבנן וזה דאורייתא. כי יש לנו גמרא שמוכיחה אחרת. בדיוק. יפה. האמת שהערוך לנר קיבל את ההבנה הזאת ממשנה למלך, שהוא מקשה הפוך על הרשב"א והר"ן וכו'. הוא לדעתו ברור לו שבל תשקצו זה דרבנן. אז הוא מקשה על כל הראשונים שאומרים שמותר להאכיל קטן איסור דרבנן, איך אתם אומרים דבר כזה? הרי זה גמרא מפורשת. בסדר? ככה ערוך לנר למד בדבר. לפי זה, כל מי שסובר שלתת איסור דרבנן לקטן זה מותר, הוא יהיה חייב להסביר שבל תשקצו זה דאורייתא. בסדר? טוב, אז יש לנו רמב״ם, לא יודעים, רבי מאיר הלוי, ואולי שם אומרים ש... אולי הרשב"א והר"ן שאומרים שמותר לתת לילד קטן איסור דרבנן, אומרים שזה דאורייתא. הריטב"א אמר שכל המפרשים אומרים שזה דרבנן, באמת המאירי מפורש אומר שזה דרבנן, ספר החינוך משמע ממנו שזה דרבנן, ככה מדקדק מנחת חינוך, בסדר, ובדאורייתא יש לנו, אף על פי שהריטב"א אמר שכל המפרשים, אז מצאנו לאסמק וספר יראים שאומרים שזה דין דאורייתא. בסדר? אז נחלק שוב פעם, רמב״ם לא ידוע. דאורייתא יש לנו סמק, ספר יראים, רבי מאיר הלוי, ויכול להיות על פי הערוך לנר גם רשב"א ור"ן. ובדרבנן יש לנו מאירי, לכאורה ריטב"א וכל המפרשים, וספר החינוך. זה רק לגבי איסור אכילה. אכילת הדבר המגעיל, או בתור כלי... ולא השעת נקבים. כן, השעת נקבים אני לא יודע בכלל רשום. בסדר? טוב, עכשיו יש לי שאלה. שאלה ככה שצצה בתוך כל הלימוד. מה קורה אם נגיד רבי דן מבקש ממני נגיד לתת לו תפוח? הוא יושב בסעודה, אוכל, מבקש ממני להביא לו תפוח. אני אדם לא כזה טוב. מחפש את התפוח הכי רקוב, מביא לו. מצחוק, הוא לא שם לב. לא שם לב שזה רקוב, מתחיל לבוא לרוח, אתה מורד פרי עץ. מסתכל על התפוח, מגעיל, רקוב. האם הוא חייב לתת ביס, או לא חייב לתת ביס? או, לכאורה, אז תלוי במחלוקת דאורייתא דרבנן. הרי ברכה לבת על ה... מה אנחנו פוסקים? דאורייתא, זה דאורייתא. נכון, דאורייתא. עכשיו, אם בל תשקצו זה דרבנן, יבוא דאורייתא וידחה דרבנן, ייתן ביס. נכון? אם בל תשקצו זה דאורייתא,
יותר קשה, כי בברכה הוא כבר עשה את הברכה. עכשיו, מה שהוא לא אוכל זה רק בשב ואל תעשה. ואכילת בל תשקצו זה בקום ועשה לעשות איסור דאורייתא. מובן? צדדים? הצד השני לא מובן. איזה אחד? מה שאמרת בסוף. מה שאמרתי בסוף. אם בל תשקצו זה דין דאורייתא. כשאתה בירכת ברכה, בורא פרי העץ. עכשיו, מה מצופה ממך שלא תעבור איסור דאורייתא של ברכה לבטלה? לאכול. בקום ועשה אתה צריך לעשות פעולה שמוציא אותך מאיסור של ברכה לבטלה. זאת אומרת שאם אתה לא עושה כלום, אתה עובר על האיסור. בסדר? בשב ואתה עשה, אתה עובר על האיסור. בעוד שלאכול את התפוח הרקוב, זה בקום ועשה לעשות איסור דאורייתא. מה יותר חמור? לכאורה בקום ועשה. נאמר לך, אל תאכל. ספק ספק, ספק עם ברכה זה דאורייתא. ספק עם בת ספקי זה דאורייתא. גם בת השאלה, יש לנו פסיקות. מה יש לנו אמן? ספק על זה, ספק. מה אומר רגע? אני אומר גם איסור דה רבנן, אם התפוח הזה הוא איסור דה רבנן. כן. מי אמר לך שבכלל אתה יכול לברך עליו? שאלה נפלאה, אנחנו נגיע לזה עוד שנייה. הקישור הזה בין הסוגיות זה שערי תשובה שנראה עוד מעט, שככה חיבר בין הדברים, ודני דאורייתא דה רבנן. הטור, טור מופיע בפניכם, בסימן רשב, מקור 8, נטל בידו פרי לאוכלו, הוא בירך עליו, ונפל מידו ונאבד, כן, ונאבד, צריך לחזור ולברך אף על פי שהיה מאותו המין לפניו יותר שבירך על הראשון. זאת אומרת, יש בפניו הרבה תפוחים, בירך על תפוח, נפל מידו, לא מוצא את זה, מה הוא עושה? מברך על משהו אחר, בסדר? מוסיף הטור רק, וצריך לומר, ברוך שאני קיבל מלאכות העולם בית, שעושי שם שמים לבטל. בסדר, זה הטור מובן, נפל, נאבד התפוח, תברך על משהו אחר. הבית שיוסף שם מביא רבנו מנוח, שאומר שלאו דווקא נאבד, אלא אפילו נמאס. כן? התפוח, אתה רואה אותו, נפל לרצפה רק בבוץ. נמאס בעיניך, הוא אומר, גם באותו מצב, אתה לא אוכל ממנו, לא צריך לאכול ממנו, תברך על פרי אחר. ככה הבית שיוסף אומר. לכאורה, מה משמע? שבל תשקצו, זה דין, דאורייתא. שאנחנו אומרים לך, לא צריך לתת ביס, אבל פי שבעקבות זה תעבור על איסור דאורייתא. כל זה כדי שלא תאכל מהתפוח הנמאס. מובן? ככה משמע לכאורה. אולי גם הנמאס הזה שאתה לא יכול לאכול ממנו בכלל. מצד מה? מצד זה שהוא מלא בוץ, אתה לא יכול לאכול. מה זה לא יכול? מגיל אותך? לא, לא אין שם מגיל, אתה לא יכול מציאותית, נמאס. כמו למשל לדוגמה לחם ששופט עליו מים, הוא נקרא מאוס. נו, אתה לא יכול לאכול את הלחם הזה? אה? לא יכול לאכול את הלחם? לא, זה לא יכול. זה לא עניין של מגיל. ברכה לבטלה! זה לא כזה מגיל לחם רטוב, אלא זה פשוט מה, אתה לא יכול לאכול אותו. למה אתה לא יכול? למה אתה לא יכול? ברכה לבטלה! אם זה לא מצד מאוס, אז למה אתה לא יכול לאכול? אתה לא יכול להחזיק אותו, תחזיק הוא מתפרק, זה לא פרקטי. בוא נעזור, משתהיה את המטה, מה נגד לך? לא, לא. לא, זה לא הנקודה. טוב. יש לך את התפוח, מוליב עצמך. תן ביס. בקיצור, יכול להיות שאפשר לדייק מפה, והמרן פסק את הרבנו מנוח הזה להלכה. הוא מוסיף על הטור, להלכה למעשה הוא כותב את הטור ומוסיף, ואם נמאס, בסדר? אז יכול להיות שמפה אפשר לדייק שמרן סובר שבאת בשקשוק זה דאורייתא. הבך מופיע בפניכם, כשהוא רוצה לקרוא פח. לא, זה שזה דה רבנן. שזה דאורייתא. הוא אומר לך, אל תאכל מהפרי הזה. למה אל תאכל? אכל בטלה? נכון, נכון. כשהוא רוצה לקרוא פח, 9. זה לשון הגאות, דה ברכות. מהר"ם. מהר"ם. מהר"ם מרוטנבורג. מה זה? זה ספר על ברכות ממהר"ם מרוטנבורג. מי שבירך על מאכל, ולאחר שבירך, נמאס המאכל מעיניו, יש לו לאכול ממנו מקצתו, אף על פי שנרקב. לא לקרוא את הסוגריים, זה הוספה שלי. כדי שלא תהיה ברכה לבטלה. אומר מהר"ם, חייבים לתת ביס, נכון. כדי שלא יהיה ברכה לבטלה. בסדר? לכאורה, סתם ככה אתה קורא את הבח, משמע שבל תשקצו זה דה רבנן, ולכן אתה חייב לאכול שלא יהיה ברכה לבטלה. בסדר? ככה משמע? אומר, השערי תשובה בסימן רשב, ונראה, שאם נמאס בעיניו, ונפשו קצה באכילתו, אין לו לאכול. שאוכל דברים שנפשו קצה, עובר על בל תשקצו. תראו בסוגריים, ובתא זה שם משמע, דאיסור דאורייתא. אז בל תשקצו זה דאורייתא, אז אל תאכל מהדבר המאוס הזה. והבך, תראו איך הוא הבין את הבך. והבך, מה יראה שאינו מאוס בעיניו כל כך, אלא שאינו חפץ לאוכלו בשביל ריקבון קצת, מואס אף במה שיש מן הראוי למאכל.
זאת אומרת, יש קצת קטם של רקוב, הוא לא, גם הצד השני של התפוח הוא לא רוצה לאכול. בזה הבח אומר לך, תאכל. כי זה לא איסור בל תשקצו. הוא ברור לו שאיסור בל תשקצו זה דאורייתא, ולא הגיוני שהבח יאמר לתת בזה ביס. בסדר? ולכן יש לו לאנוס את עצמו לאכול שלא תהיה ברכתו לבדם. אתה יכול להבין את הבח? זה מובן? כן, אבל זה לא מובן למה זה לא בל תשקצו. כי זה לא מאוס כל כך. ענינות. אבל הוא כותב פה שאם הוא יאכל את זה הוא יקיא, מה? זה עוד שפה שלי. מה זה השפה שלך? זה כתוב שם אמרת. אז זהו. אז ככה הבח כתב, בלי להוסיף את האפלתי שיקיא. בסדר? הבח ככה כתב. אוקיי. השאלה תשובה, כנראה לא ראה את המקור. אז הוא ממשיך עם זה. משמע שכל מה שדיבר זה רק שזה מפונק. כן, מפונק. אבל אם זה באמת מגיל, לא יאכל. למה? קיבלת שקסו זה דאורייתא. אחריו, גם המשנה ברורה מביא את הלבוש שככה עושים. אם זה קצת מאוס, חייבים לתת ביס. כלומר, לא מאוס מאוס. לא בל תשקצו. גם על החבורה ככה פוסק. גם הפסקי תשובה. בסדר? כמו שראית בזה, במה שכתבתי, במערם עצמו, במקור, לא כתוב ככה. כתוב אף על פי שיקי. מה זה אף על פי שיקי? מה שמה? שזה מה זה מאוס? סופר מאוס. אם זה סופר מאוס, והמערם אומר שעדיין צריך לאכול מזה, חייב להיות שהוא סובר שבל תשקצו זה דרבנן, ולא דאורייתא. מובן? אז יש לנו אפשרות ככה להסביר את המחלוקת רבנו מנוח, שמביא בית יוסף, ומערם, ובל תשקצו. לפי מערם שהוא אומר לאכול כדי שלא יהיה ברכה לבטלה, בל תשקצו זה דין דרבנן. ולפי רבנו מנוח שהוא אומר שלא לאכול מזה, משמע שבל תשקצו זה דאורייתא. ועל פי זה לכאורה אפשר להגיד שהשולחן ערוך באמת פסק שבל תשקצו זה דאורייתא. אף על פי שהוא הסתפק בבית יוסף, הוא לא הכריע בדת הרמב״ם בזה. בסדר? זה אפשרות ראשונה. אפשרות שנייה זה מה שאמר רבי דוד. מי אמר שצריכים לברך על דבר כזה מגיל? ככה אומר הפסקי תשובות. הוא אומר, תשמע, גם אם הדבר, גם אם תבוא לאכול מזה, אתה לא ניצל מברכה לבטלה. כי לא מברכים על דבר כזה. אין, זה ברכה לא ראויה לדבר הזה. ואז אפשר לומר שטוב, רבנו מנוח, הוא פשוט מה שהוא אומר לא לאכול מזה, כי אין לזה תקנה, אין תקנה לברכה לבטלה. אפשרות שנייה. איך להסביר? המערם אי אפשר להסביר שהוא דן בהלכות ברכות. תחשוב, אם שאני רוצה להסביר, הוא ברור שזה מצד בל תשקצו. בסדר, אז שולחן ערוך לא 100% שהוא סובר שזה דאורייתא, אבל יש מקום לומר. יש מקום לומר, לדייק מפה שבל תשקצו זה דאורייתא. גם ברכה, זה לא בטוח שזה גם איסור דאורייתא. זה גם מחלוקת. שמה? ברכה לבטלה? כן. כן, בסדר. בכל זאת אנחנו פה עם מרן. ברכה לבטלה עם מרן זה דאורייתא, נכון? אני לא טועה, לא למדתי, אבל... נכון? פוסק כמו הרמב״ם, שזה דין דבר. הרב עובדיה סובר, כן. אז זה מחלוקת בשיטת מרן? לא, אני מחלוקת בשיטת הרב עובדיה. בסדר, מוכן לרוב. אז בקיצור, יש מקום לומר במרן שזה דין דאורייתא. טוב. עכשיו... מה אנחנו מדברים? עכשיו, יש... טוב, רק נגיד לכם את הדעות לזה, מה שקיבצתי קצת לגבי דאורייתא דרבנן באחרונים. אז יש בדרבנן, מי שסובר שדין בל תשקצו זה דרבנן, משנה למלך, פרי חדש, ערוך השולחן, כף החיים, חנה זמנים, ערוך השולחן וכף החיים, לחם הפנים, בית לחם יהודה ועוד. ומי שאמר שזה דאורייתא, התז, שערי תשובה פה בפנינו. גם הפרי מגדים, יש לו מקור במפורש, הוא כותב שזה דאורייתא, וממקום אחר, משמע ממנו שזה דרבנן. אז לא ברור. רוב האחרונים נוקטים, הולכים את הדרך שזה דרבנן. ככה גם משמע מהילקוט של זה. בסדר? זה לעניין דאורייתא דרבנן. עכשיו הבא. מה זה הדבר הזה? מה נקרא מאוס? אם לאחותי מגיל לה בננה, זה מאוס? כל העולם זה לא מאוס, כולם אוכלים בננה. נכון? מה קורה לדוגמה אם יש איזה תאילנדי גוי אוכל שקצים מורמסים אצלו בתאילנד ומחליט להתגייר, אז זה כבר הכל אסור, נכון? אבל הוא מחפש את הטעם המתוק הזה של התולעת, של השרץ, אז הוא מחפש במקורות, הוא מוצא שיש תולעים שמותרים, הוא הולך למערה, הולך לשתות והוא נהנה מהתולעים המותרים. מה קורה כשהאיש הזה רוצה לעבור לעלות לארץ? האם עדיין מותר לו לאכול מהמערה, לשתות שם המים מהמערה, כדי ליהנות מהטעם המתוק של התולעת, או שבגלל שפה בארץ לכולם זה דבר מגעיל, אסור לו? בסדר? שאלה מובנת? יש.
אז יש רמב״ם. הרמב״ם, אם אתם רוצים לחזור, זה במקור 5, הבאתי לכם לפני זה. כן, כל. עזרו חכמים מאכלות ומשקים שנפש רוב בני אדם כי אמן. רמב״ם אומר רוב בני אדם. מה זה רוב בני אדם? כל העולם, העיר, לא יודע. רוב ישראל. רוב ישראל, בעולם, בעיר. זה אישור של ישראל. רוב העולם. רוב העולם, אתה אומר. לפי המקום. אפשר? אתה אומר לפי המקום, אתם כבר חולקים. רוב בני אדם. לא יודע מה אומר. בני אדם ורוב המקום. אז הספר יראים, גם מופיע נראה שהבאתי לכם, הוא קודם מפורש שזה תלוי במקום. איפה זה? 12. למדנו מזה שהמפליג עצמו בשיקוץ ממנהג שכניו ומבני עירו, עובר בלאו. בסדר? וזה גם מהשיטה שזה דורית. אבל הוא אומר זה תלוי במקום. אם אתה במקום שזה מגיל אנשים, לא משנה מה אתה חושב. אותך זה לא מגיל, עשו. בסדר? אז אותו תאילנדי יעלה לארץ, אבל לא יוכל להמשיך לאכול תולעים. כן? שכן, אבו בני אירו. במערה. כן, אמר ימלה לארץ. לכן אמן, בארץ. יש רמלה, וזה, יש כל מיני. לתימנים. יפה, נכון. דווקא מיני התימנים שולחים חגבים. בראש העין. נכון. תימנים לא אוכלים. לא, אבל יש כאלה שיכולים. לא, אנחנו לא אוכלים את זה מצד שזה מגיל. אנחנו לא אוכלים את זה מצד שזה לא כשר. וכל דבר שלא כשר, למה זה נהיה? אבל אותנו זה מגיל. זה כשר. בגלל שזה לא כשר. אם יבוא הזקן התימני, יגיד לך זה כשר. לא, אבל נכון, אם זה היה כשר, כולנו היינו אוכלים את זה. אנחנו אומרים ש... היום? כן. היום... אנחנו לא אוכלים את זה, כי אנחנו לא רגילים, ואז אנחנו אומרים, טוב, אנחנו לא רגילים, אסור לאכול את זה, אז זה גם לא טעים. דווקא מינה אחרת. דווקא מינה אחרת, מוח של שור. טעים, מגיל אותם, לא מגיל אותם, אתה אצל דודה. מציגה לפניך מוח של שור, אוכל או לא אוכל? פוגע בה או לא פוגע בה? לא רואה את הדרך, אבל מה עושים? עיניים של דגים. עיניים של דגים. עיניים של דגים. טוב, אז רמב״ם כפי שראינו רוב בני אדם, ספר ערים אומר זה תלוי במקום. אם נחזור לרמב״ם רוב בני אדם הולכים על פי רוב, משמע שלאדם אין מה לומר. אותו זה לא מגעיל, אסור לו. אותו זה מגעיל, אם רוב בני אדם זה יהיה מותר לו. כן? אותו אדם שמציגים בפניו את המוח של השור, הוא מגעיל אותו. כדי לא לפגוע בדודה, הוא יכול לאכול את זה? לפי הרמב״ם הולכים על פי רוב בני אדם. נכון. לא מגעיל, מותר. אני לא יודע אם רוב בני אדם לא מגיע להם מוח, אבל זה מגיע. טוב, זה ספר ראים, עכשיו תראו... רגע, הדיון של רוב בני אדם והכל זה, אם הוא לבד עכשיו? זה לא משנה. זה תלוי, זה בדיוק בתלוי במחלוקת, לפי מי שאומר שזה תלוי ברוב. אז זה תלוי ברוב. להגיל את האחרים עכשיו. להגיל את האחרים, אנחנו אולי נגיע בזה. מה, האם זה איסור להגיל אחר? שנייה נראה. עכשיו נראה. לפי המאירי, אני מדייק ממנו שזה תלוי באדם עצמו, אולי אפשר לבקר במהרי, ככה נראה לי. באיסור בטבע ארוך, משמע שזה תלוי רק באדם עצמו, וזה לא רק ככה אני מבין, גם הגאות כנסת הגדולה לטור ככה כותב במפורש. בסדר? אז ככה שיש דעה כזאת שזה תלוי רק באדם. לא משנה, אותי זה מגיל אסור, לא מגיל אותי, לא משנה מה אחרים אומרים, מותר, רוצה לאכול כי, בריאות. כן? לא מגיל אותך? בסדר. יש לזה גם קושי מהגמרא, מה הסיום מהגמרא? הסיום מהגמרא שלמדנו שהרב שאמר לי תילי ואנה איתי, על התולעים. יפה, נכון, אפשר. בפשט שמדובר התולעים, כמובן רוב האנשים יגלו מזה, והוא אמר, אני לא רואה, אז בסדר. נכון, נכון מאוד, זה אחד מהמקורות שהפכי חדש מביא, אני אביא אותו, כי הוא, הרבה אחרונים מביאים אותו למעשה. טוב, אז יש שיטה כזאת, אם אתם רוצים לראות במהרי, באיסור ביותר, שזה תלוי רק באדם עצמו. לכאורה, יש קושי על השיטה הזאת. אם אתם זוכרים בגמרא בשבת עם החגב, רב כהנא שם את החגב על הפה שלו. מה אמרו לו? תעיף את זה, למה? שמא אנשים יחשבו שאתה אוכל את זה ואתה עובר על בל תשצו. נכון? עכשיו אם זה תלוי בי, מה זה קשור מה הם חושבים? שהדמות שלי כזכות, אני מותר לי לאכול, זה לא מגיל אותי. איך הם יכולים להגיד, הוא עובר על בל תשצו? מבין את השאלה? אם אתה רק אם יש משהו מוסכם, אז יכול... לאכול חי זה דבר שונה, לא? לא, לא שונה. למה? לאכול חי זה בל תשקץ או אחר. זה לא ריקבון, זה לאכול חי זה... הוא זז, הוא נע, זה מגיל לכולי אלמה. זהו, אם לי זה לא מגיל, לפי הפוסקים שאומרים שזה תלוי רק. לא, יש כבר בן אדם עם שריטה, זה משהו אחר. חי זה... שריטה יש לו שריטה. הוא אוהב שקופץ לו בבטן. יש לו שריטה. יש גם שולחן ערוך שהם לדגים גם ראינו. נכון, בסדר, אפשר אולי לדייק מה שולחן ערוך פסק.
אבל אני חורה בגמרא הזאת. לא, אני חושב שלאכול חי זה בל תשקצו ודרגה אחרת. אנחנו לא מדברים פה על גועל. מדברים, דבר חי זה שיקוץ. מצד מה? זה לא יפה, זה שיקוץ. אני למדתי לבד, לא, זה... מצד מה? ככה אני זכור. מצד שזה לא יפה, זה לא... לנפש של הבן אדם. אז אולי זה תלוי במחלקת הזאת. הוא אומר לי זה טוב. לא, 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 אני לא אומר מצד מגיל או לא. טוב, לא יודע. אני ככה... מודי טרפה. אה? מודי טרפה. לא יודע, אני, תראה, אני משתמש במהירי הזה כדי לקפוץ למשהו אחר, למה שהרב עידן שם. אני חשבתי שאולי אפשר להסביר את הגמרא. בזה שיש פה עוד איסור, להגעיל אחרים. זאת אומרת שבאמת, הם רואים אותי עם החגב עליי, והם חושבים שאני אוכל. זה מגעיל אותם, עובר, אבל תשב קצת. הבנת? מי אמר שיש איסור להגעיל אחרים, ועוד עבר על זה, בא לזה שקט? נכון. אני אומר, אולי אפשר להסביר אם באמת יש קושייה. אתה אומר ש... עוד מזה הכתוב, זה באת שכתוב את נפשותיכם. אין בעיה. לא את נפשות אחרים. אין בעיה. תקשיב. לא, יש גמרא. יש גמרא. אני ככה חשבתי וראיתי שהרב מלמד, אמנם לא דן בגמרא הזאת, אבל הוא מביא שלדעתו, אבל בי שהוא לא ראה אחרים שאומרים את זה, יש איסור בל תשקצו בלהגעיל אחרים. זה גמרא מפורשת. גמרא מפורשת במסכת חגיגה. תראו אצלכם מקור חמישי, מקור, אתה יודע? 19. כי את כל מעשה האלוהים יביא במשפט על כל נעלם. הגמרא אומרת, עבד שרבו שפול שוקל לו שגגות כזנות הקנה, יש לו? עכשיו, מהי על כל נעלם? אמר רב, זה ההורג קינה בפני חברו ונמאס בה. על זה הקדוש ברוך הוא יביא במשפט. ושמואל אמר, זה הרג בפני חברו ונמאס. אומר הרב מלמד, הנה, אמנם לא כתוב בל תשקצו, אבל יש פה איסור לעשות משהו מאוס לפני אחרים. אז אני חושב, יכול להיות... זה מצד ואהבת לך כמוך, או מצד לא יודע מה. בסדר, אני רק אומר ככה רב מלמד אומר, ואולי ככה אפשר להסביר את הגמרא גם בשבת. בסדר? זה רק סוגריים. טוב, אולי רק להכניס את זה בלב, והבאתי ספר חסידים יפה. מקור 20, צייר אדם, כאילו צייר עולם מלא, שכל מה שבעולם יש באדם, רקק בפניו ולא הגיע לו ארוך, פטור מדיני אדם, חייב בדיני שמיים. אפילו צייר כלשהו, על כל צער וצער שהוא מצייר את חברו יענש בידי שמיים, שנאמר כי על כל אלה יביאך הימים במשפט. על כל נעלם. לרבותינו דרשו, מהי על כל נעלם? זה הורק קינה בפני חברו ונמאס, ויש אומרים זה הרוקק. ולכן כל יראי השם הצדיקים, אשר אין הקדוש ברוך הוא מביא תקלה על ידם, יהיו נזרים למחול מיד להורג קינה או רוקק, או עושה כל דבר מאוס שלא יהיה נכשל על ידם. כן, מי שעושה דבר מאוס בפניך, תמחל לו. שלא ידונו אותו לשמיים. כן, זה לא מצד איס, זה לא שהוא עובר על איס. מקבל על זה עונש, מה? מקבל על זה עונש, זה בטוח. כן, לא יודע מה זה. אני אומר, הרב מלמד אומר שזה קשור לאיסור בל תשקצו. לא, זה רק לקשור בין הזה. אדם שהוציא ניו מחותמו, והוא הולך לו ובא אחר ונמאס בו, אותו שהוציא ענייה יבוא לדין לפי שגורם מיוס לחברו, וגם אם מביא בניו או בנותיו עמו בבית חברו, ומעניין. והנה מנהג של ידים קטנים שהם סביב לחותמם מאוסים. צריך לנקותם. ואם לא, נענש. השאלה? אבל אם בא אדם לביתו ורואה ילדים ונמאס, אין זה נכשל כמנהג ילדים כן. אתה יודע, בבית זה בסדר, אבל אם אתם רואים את הילדים אצל מישהו אחר, תזהרו, ספר חסידים מפורש. נקות על הזה. נכון להם טיטול בזמן. בדיוק. בסדר, סגירת סוגריים. אנחנו חוזרים לעניין הזה של ה... למי זה צריך להיות מאוס? אז אמרנו, רמב״ם אומר רוב בני אדם, ספר יראים אומר שזה תלוי במנהג המקום, אנשים חושבים באותו מקום, ומאירי ואיסור ותרמוך אומרים שזה תלוי רק באדם עצמו. בסדר? עכשיו נעבור לאחרונים. בסימן פדלת, נזכיר רק את הפרי חדש כי אין לו יותר מדי זמן, הפרי חדש, בסימן פדלת, אם זוכרים פדלת סעיף א', שוכב ושוטה מהבור, מהמערה וכו', אף על פי שיש תולעים נכנסים, לא צריך לחשוש לזה. אתה שם מביא את האיסור ביותר הארוך, שאומר זה תלוי, אם זה מגיל אותך, אל תוכל. בסדר? הפרי חדשם עושה את החילוקים. תלוי בי או תלוי באחרים וכו'. אומר שלושה גדרות וככה הרבה אחרונים מביאים אותו. למעשה. כף החיים פוסק אותו. אומר, אם זה דבר שכל העולם כולו מגיל, זה מגיל לכל העולם כולו. אז אתה אומר, יש לו שריטה, כמו שאמרת, אסור, הוא בטל. אם לחלק כן זה מגיל, ולחלק זה לא מגיל, אפילו שיש רוב של אנשים שזה מגעיל אותם, מותר.
זה תלוי באדם, והוא מביא את הגמרא שאתה אומר, הרב איתי. כמו מוח. אה? לא יודע, מוח איך הוא נכון, אבל כן. נכון. מוח מגישים באולמות, יש אולמות שמגישים מוח. מוח זה... איפה? איפה אנשים אוהבים מוח? הצבעה, סתם. והגדרה שלישית, אם לך זה מגעיל, אסור. לא משנה אם אנשים חושבים, לך זה מגעיל, זה אסור. בסדר? בדיוק, מה? הפרי חדש שלו קד שזה דין דרבנן, לפש עצור. אבל זה בהגדרה של מי שזה. אז נגיד אם יהיה זה מול לפגוע בדודה? אז לפי הפרי חדש באמת יש פה... יש שלוש רמות. הפרי חדש, יפה. הפרי חדש במקום אחר, אנחנו נראה את זה עוד שנייה לגבי רפואה. זה מותר לכל דברים מעושים, והוא אומר, אם זה לרפואה או לשום סיבה אחרת, שערת והכי נהוג. זאת אומרת שאולי אם לפגוע בדודה זה סיבה מספיק טובה אפילו לפי חדש. בגלל שהוא סובר שזה דרבנן. כן, הוא סובר שזה דרבנן. בגלל זה. כן. זה יכול להיות שגם בשביל הדודה אפשר לאכול את המוח. כדי שזה יקרה לי. טוב, בסדר? לגבי הנושא הזה, אז אמרנו פרי חדש, הוא בעיקר הביא אותו הלכה למעשה, לכן נזכור. שוב פעם אני חוזר. אם לכל העולם זה מאוס ולי זה לא, בטל. אם יש חלק שכן וחלק שלא, אף על פי שהרוב זה מאוס להם, מותר אם לי זה לא מגיל. ואם לי זה מגיל, אסור. לכן, אם עכשיו אחותי שואלת אותי אם באמת מגיל בננה כמו קי וצועה, אסור לאכול בננה. מה זה בננה? סתם בננה טובה. יש, אחותי שאלות. מגיל, היא לא אוהבת בננה, מגיל אותה. האם מותר לה לאכול או אסור לו? אז אתם, אם באמת בשבילה זה כמו קי וצועה, מגיל עד כדי כך, אלא אם כן זה נצטרך לרפואה או משהו. נכון, לרפואה אנחנו נראה את זה עכשיו. אולי אם אתה אימא. אולי אפשר להגיד שאולי האחות לא אוהבת לאכול בננות. יש אנשים כאלה בעולם. לא, אין לכם, ברור, אני חוזר. אם זה מגיע... מה, כאילו, היא רואה את זה ממש, יוצא לה להגיד, רואה בננה ככה, תאובה יפה מהמקום. אמרתי, כמו קי וצוח. לא עם הדבש. בדבש זה עוד יותר משובח. יש איסטניסטים. בסדר, אין בעיה, איסטניס. לפי הפרי חדש. ראינו, יש דעות, אני לא אומר. לפי הרמב״ם לא אכפת לנו, הולכים על פי רוב. אבל הפרי חדש נוקט שאם זה לך, זה מגיע לעשות. טוב, אז זה לעניין זה. מה לכידת הפוסקים בזה? הרבה הביאו את הפרי חדש, ראיתי גם שהרב עובדיה אומר ש... הוא מביא אותו באיזושהי תשובה ואומר וכך כתבו כל האחרונים. בדרך כלל לוקחים את הפרי חדש. הפרי מגדים במשבצות זהב הביא את הפרי חדש הזה, ובספתי דעת הוא התחיל בפרי חדש והמשיך עם הגאות כנסת הגדולה שהוא אומר שזה אדם בטל אפילו לרוב. זאת אומרת אם רוב, אם לרוב זה מגעיל ולך זה לא מגעיל אתה גם בטל. אז בזה הוא חולק על הפרי חדש? לא יודע. יכול להיות שגם ה... לא יודע מה קודם, הספתי דעת או המשבצות זהב? במשבצת זהב הוא מביא את הפרי חדש, בסוף הספתי דעת הוא מביא את מי שחולק עליו. לא יודע. דווקא מן על זה יהיה נגיד של כל מיני משחקים כאלה שעושים לפעמים בכל מיני מקומות. כן. זה דברים שהם מגילים את הבן אדם עצמו, כי מן הסתם שאדם לא יוכל משהו שמגיל אותו סתם ככה בשביל ה... טוב, נושא אחרון. היי עכשיו, זה שייך רק באכילה? לא, גם לאכול בכלים מגועלים זה גם אסור. אמרנו רגיקה. והרמב״ם מוסיף... גם בידיים, בידיים מזוהמות. נגיד, לא, אני אעשה את זה, הכל הקשור לאכילה. לדוגמה, יש בקומו, נגיד בצבא, מוצאים איזה משהו מגיד, הם עורכים על החיילים או בכל מיני דברים כדי להראות ש... אז לכאורה, לפי הרב מלמד זה יהיה אסור, אבל סתם ככה בפוסקים לא ראיתי מי שהתייחס בזה בתור איסור. מה זה רקיקה? זה לא מוסכם? יש את הנושא הזה, אבל לא משום בלתי שקצוע. הרב מלמד לקח את זה לבלתי שקצוע. אני באמת חושב שיש בזה... זה מצד שתבוא במשפט. אני ככה זוכר מי שאני נתקטם. יש לי אני נתקטם. טוב, יאללה. אנחנו... נושא אחרון, דין של הרפואה. האם מותר לאכול דבר משוקץ בצורך רפואי? הרבה דנו הפוסקים לעניין שתיית מרגליים. לא יודע, כנראה זה מועיל לרפואה, לא הבנתי כל כך איך. אבל כולם דנים בזה. הגמרא, המורדכי אומר שזה מותר, והוא לומד מגמרא בשבת. מותר לכתחילה. הגמרא בשבת דנה באכילת דברים לצורך רפואי. ונכון, אסור לאכול דברים לצורך רפואה בשבת משום שחיקת סממן. הגמרא אומרת, המשנה נראה לי אומרת שזה תלוי. אם זה דברים שהם גם מאכל בריאים, שתיית בריאים, אז זה מותר. בן אדם קבלו הבטן, רוצה לשתות קולה. להרגיע, לא יודע מה. מותר או אסור מותר, הבריאים אוכלים שותים קולה, נכון? הגמרא במסכת שבת דף קי"ד,
שואלת, זה מופיע בפניכם, בואו נקרא את זה. 14. 14, תודה. אני לא בקי במה שנקרא. אומרת הגמרא, אמר לרבינה לרבה, מהו לשתות מרגליים בשבת? כן, אני מזכיר הכל פה סביב הנושא של רפואה. האם מותר לשתות מרגליים בשבת לצורך רפואה? אמר לתנינה, שענינו במשנה, כל המשקים שותה. אם זה דברים שאנשים רגילים לשתות, אז אפשר. אפשר גם לצורך רפואה. ומרגליים לא שתו אינשה. מרגליים אנשים לא רגילים לשתות, לכן אם אתה שותה את זה בשבת, זה ברור שזה לצורך רפואי, לכן זה אסור. נכון. בסדר? אומר המורדכי, מה זה בשבת? מה אתה שואל בשבת? משמע שבחול, לצורך רפואי, אבל אין מותר. בדיוק יפה, בדיוק נכון? הבית יוסף הביא אותו בקופטן זין, בהלכות... לא ראינו את השולחן ארוך, אבל השולחן ארוך. הוא בקופטת זין על הנושא הזה של בל תשקץ. הוא הביא אותו בבית יוסף ולא פסק אותו לאחר. אבל בסימן פא', שזה שם בדברים של היוצא מהטמא טמא. אתם תראו את זה בשולחן ערוך. 18. מרגליים דאדם מותרים. וכל שכן מרגליים של בהמות טהורות. ורק יש... לא, איפה זה? איפה זה? סליחה. יש לך 16. חלב בהמה וחיית טמאה וטרפה. וצירה ומרגליה אסורים כבשרה, ויש מי שמתיר במרגליה. אבל מרגליים דאדם, לדברי הכל מותרים. זה היה מפורש בשולחן ארוך, אדם רוצה לשתות מרגליים, מותר. לא, באמת אין להם איסור. הכל מותרים, אבל מרגליים דאדם, לדברי הכל מותרים. 16 בסוף. כן. אז בתקופתו זה היה מאוד. 18 כתוב, ורק יש בזה משהו. רגע, רגע, רגע. לצורך רפואה. לצורך רפואה. אז רגע, בינתיים השולחן ערוך הוא דן מצד היוצא מהטמא טמא. הוא אומר, מרגליים מותר. השח שם במקום מקשה. אמר דרך כלל מה שהתיר זה צורך רפואי. או בדיעבד. מה אתה אומר לי לכולי על מה מותר לשתות מרגליים? מה מקשה לשולחן ערוך? הוא מתארץ כנראה שהשולחן ערוך דיבר רק מצד הכשרות. זה כשר. עכשיו יש דין בל תשקצו, אל תשתה. אבל מצד היוצא מהטמא טמא, אנחנו לא אומרים את זה במרגליים. מה עם השרצים בלעב? כן, כן. אבל השח שם, האמת, שמה הוא אומר גם כן, הוא שמה הוא אומר שאין בזה משום בל תשקצו. בפדל. השח שמה הוא מביא ספר החינוך שמה שאין בזה משום בל תשקצו. עוד מגדים סדר בין השח לטז, אבל השח בעצמו אומר שאין בזה משום בל תשקצו. טוב, לא משנה. בפה הלב פה הוא מקשה על השולחן ארוך, איך אתה מתיר לך תחילה לשנות מרגליים? ולא, המקור שלך זה המורדכי. ומה שהוא התיר זה דווקא בדיעבד או לצורך רפואי. אומר השח, כמו שאמרתי, זה כשרות, ובאמת מצד בל תשקצו לא לשתות. לצורך רפואי מותר לכתחילה. בסדר? תראו, ערוך השולחן איך שהוא מסכם את זה. מרגליים דאדם מותרים, זה מקור 18, מרגליים דאדם מותרים, וכל שכן מרגליים של בהמות טהורות, ורק יש בזה משום בל תשקצו, כי הוא מאוס, ולכן כשנתערב בתבשיל, אין כאן שום חששה. כן, אם זה מעורב בתבשיל, בעצם האדם לא מזהה את המרגליים, אז זה לא מאוס. וכן אם הוא עושה זה לאיזה רפואה, אף שאין בה שום חשש, אף שאין בה שום חשש סכנה, מותר, וכי גם נלו שר בל תשקצו. כן, לצורך רפואי, גם אם זה שום סכנה, מותר, לא אומרים בזה בל תשקצו, אין בזה שום בעיה. אני חוזר, אה? מסתבר אולי לומר מלכוע שזה רק לשקץ דרבנן ולא דרבנן? למה? האמת שהפרי מגדים שם אומר איך יכול להיות שמתירים את השתיית מרגליים הלא זה איסור דאורייתא. זה הפרי מגדים שאמר דאורייתא. והוא אומר לצורך רפואה אנחנו לא... אין שום בעיה. לא גזרו על זה. לא גזרו. לא יודע, לא גזרו. אם זה דאורייתא, אתה צריך צורך יותר גדול. כן, אתה אומר שזה לרפואה זה פחות מגעיל, אבל במציאות לשתות מרגליים זה... גם לרפואה זה... אתה אומר אם זה דורייתא למה יצירה. אני אקרא לך את השמיעה בגדים. זה לא איזה רפואה, איזה פיקוח נדש. לא, לא פיקוח נדש, אבל מורדכי לא אמרת סכנה. מה פיקוח? איזה פיקוח נדש יכול להיות עם מי... תראה, הפרי מגדים כותב ככה. ויש לעיין אמאי, אמאי, כלומר, למה זה מותר? כיוון דאיסור תורה הוא. ואולי כל שעושה לרפואה לא שייך בל תשקצו. כלומר, בגדר בל תשקצו לא נכלל הדבר הזה של... לא על זה דברי תורה. שואלה מה? התורה אסרה כשאתה מתכוון כדי להגיד את עצמך.
אם יש לך כוונה טובה, אף על פי שזה מגיע, אז זה אף על פי שאתה ניגל מזה, זה לא... כאילו בעצם תלוי, נגיד אם זה תלוי באדם, ואדם ניגל מזה, אז אסור לו, אבל ברגע שאחריו הוא, זה לא... הוא עושה לצורך מסוים. ניגל? אבל היא לא עשרה עם מי שניגל. אם אתה ניגל ואתה עושה כדי להזיק לגופך, אז זה בא לשקט זו. אבל אם אתה ניגל מזה... למה אתה לא יכול להזיק? אני ניגל מכל מיני... זה כנראה מה שיגיד הדעה השנייה. מה הדעה שחולקת? אסור להיגל, שלא לצורך. אף אחד לא אומר שסובר דאורייתא. לא, אבל מי שסובר דאורייתא, איך הוא יסביר את הגמרא? הגמרא בשבת. כאילו אף כולם, אף אחד לא יחלוק על המורדכי מסתם, נכון? בדיוק שלו הוא רשעי. נכון. כן. אז איך הסבירו את הגמרא? הם יודעים שזה תלוי גם בכוונה. או שאנחנו אומרים שבאמת, כמו שהוא אומר, לא על זה שבאמת. לא על זה מה? דיברה תורה. כן. זה דבר מה שאתה אומר. יותר מסתדר מפה לרבנן, לכאורה. לא. אני מסתים לך, זה למה הפרי מגדל המקשה. כאילו, אם זה דור הייתה, אז למה מתאים? אבל טוב, ככה פוסקים. ארוך השולחן פוסק גם שזה רבנן, אחר גם הכף החיים. אני אעשה סיכום קצר. ראינו דעות לגבי דאורייתא דרבנן. השולחן ארוך הסתפק בבית יוסף אם זה דאורייתא או דרבנן. לא ברור, אולי אפשר ללמוד מהלכות ברכות שהוא סובר שזה דאורייתא, וגם זה לא ברור. ולמעשה, הרבה מהאחרונים, אחרוני זמננו, כף החיים ופרי חדש נקטו שזה דרבנן. למי זה מאוס? נזכיר את הפרי חדש. אם לכל העולם זה מאוס, ולך ספציפית זה לא מאוס, זה עדיין אסור, יש לך סריטה, אתה מתבטל לכל העולם. אם לחלק כן ולחלק לא, אף על פי שלרוב זה מאוס, אם לך זה לא מאוס, זה מותר. ואם לך זה מאוס, אפילו שלכל העולם זה לא מאוס, זה אסור. ולצורך רפואה, מותר לכולי עלמא, אפילו לכתחילה. זהו, ברוך ה' לעולם.